חיים אליהו בן מזל, תור שער כל חולי עמו ישראל. טוב, אז הרב נוח ויינברג, ראש ישיבת אש התורה, זכר צדיק לברכה, בעיר העתיקה, אז הוא היה עושה הרבה נפשות, בפרט עם בחורים בני חוץ על הארץ, ש... מזמן כבר. מה? ובפרט בפרט בכותל המערבי, שם מגיעים מכל העולם כולו, אתה יכול לעשות הרבה נפשות. אז מסופר עליו שפעם הוא הגיע לכותל המערבי וראה איזה בחור אמריקאי לא דתי, והוא התחיל לדבר איתו שיש בורא לעולם, השגחה פרטית וכולי. אומר לו הבחור, מה שאתה אומר הכל טוב ויפה, אבל בשביל לראות בורא לעולם אני רוצה לראות את זה, אני לא מאמין. אם אני לא אראה את זה בעיניים, אני לא מאמין. אמונה, אמונה זה דווקא שלא רואים, שקשה להאמין, ובכל זאת מאמינים, זו אמונה. אבל אותו בחור אמר לרב נוח ויינברג, אני רוצה לראות את זה בעיניים. אמר לרב נוח ויינברג, מצטער, אני לא משה רבנו, לא יכול לעשות לך אותות ומופתים, מרים ידיים. בחור אמר לו, בסדר, תודה רבה, כל טוב, שלום. הוא עוזב את מתחם הכותל, בכניסה יש את הסלסלה של הכיפות הלבנות. הוא מוריד את הכיפה הלבנה ושם, באותה שנייה בדיוק יונה עפה מעליו ועשתה לו על הראש. כן, עשתה את מה שעשתה, על הראש שלו. רק הוריד את הכיפה, והרב נוח ויינברג לידו. הוא אומר לרב, אין לי ברירה, משמיים נתנו לי סימן עכשיו, לא להוריד את הכיפה, זה מה שקורה למי שמוריד את הכיפה. אני בא איתך לישיבה. הסיפור הזה, הבן אדם חזר בתשובה, הקים בית נאמן בישראל. יש אמרה ידועה, לאותות ומופתים באדמת בני חם. בני חם הם בשביל אמונה צריכים אותות ומופתים. אנחנו לא צריכים אותות ומופתים בשביל לחזור בתשובה. ולא בשביל להאמין, אבל פרשיות הללו, הפרשיות של עשרת המכות, הקדוש ברוך הוא עושה את עשרת המכות כדי לחנך אותנו, להראות לנו את שליטתו בעולם. ואם אומר אוהב ישראל מאפתא, כשסיפור יציאת מצרים בליל הסדר מועיל להשפיע אמונה לילדים, והוא אומר אם תספר את סיפור יציאת מצרים בלילה אחר בשנה זה לא ישפיע, זה לא יחדור לילדים כמו בליל הסדר, אז ודאי וודאי שעכשיו קוראים את הפרשיות של עשרת המכות, יש בזה כוח מיוחד להחדיר לנו אמונה, שחס וחלילה חס ושלום בעת ניסיון, שיש ניסיון לאדם באמונה, שהוא לא ייפול ולא יישבר. אומר אייל קוצ'ימוני ברמז קפ"א, שמשה ואהרון ישלחו לבית פרעה, לארמונו של פרעה. הם מגיעים לארמונו של פרעה, 400 פתחים היה לארמונו של פרעה. מבוך. לך תחפש בכל ה-400 פתחים איפה הפתח האמיתי שממנו נכנסים לארמונו של פרעה, מגיעים לחדר של פרעה. ובכל פתח ופתח היו אריות ונמרים וכל חיות רעות. מגיעים משה ואהרון, פניהם, אומר אז הילקוט שמעוני, כפני מלאכי השרת, עיניהם מהירים כאור החמה, מיד כל החיות התבטלו אליהם, השתחוו אליהם, והתחילו ללוות את משה ואהרון. עד שמגיעים מול פרעה, כל מלכי מזרח ומערב השתחוו אליהם. פרעה נתמלא חיל ורעדה, עד שהיה צריך לשירותים, אומר הילקוט שמעוני. אותו פרעה, שהיה מתפנה רק בבוקר, הולך ליאור, הפעם מרוב פחד, היה צריך לשירותים, הלך לבית הכיסא, באו לו 12 עכברים והחלו לנקב אותו בכל גופו. עד שפרעה סילב צעק צעקה, צעקה כזאת שנשמעה בכל מצרים. פרעה הצליח לסלק מעצמו את העכברים, בא ומתיישב על הכיסא. מה היינו מצפים מכל אדם רגיל? מוריד את הראש, נכנע, מקבל את דבריהם של משה ואהרון. בא מתיישב על הכיסא, אומר למשה ואהרון, כן, מה אני יכול לעזור לכם? ואומרים לו, אלוקי העברים שלח אותנו, שלח עמי ויעבדוני.
מי השם אשר אשמע בקולו? לא שלח לי דורון, אף פעם לא שאל בשלומי, לא מכיר ולא יודע. תראו איזה חוזק נפשי יש לפרו. אז אין ברירה, צריך לתת את 10 המכות. המכה הראשונה, דם. כל מצרים שותים דם, עם ישראל שותים מים. בבית של פרו, אומר המשך חוכמה, ולא שט ליבו גם לזאת. בבית של פרו לא היה דם. מה פרו שתה בכל 7 ימים? כאשר מצרים שותים דם, פרו שותה מים. אומר המשך חוכמה, למה? מה הפריבילגיה הזאת? למה פרו לא נאנס שבארמונו יהיה דם? אומר המשך חוכמה, כל מצרי ששילם כסף קיבל מים. מזה נתעשרו עם ישראל. היו בא המצרי, רוצה לשתות מים, אומרים לו, אתה רוצה מים? תשלם. לא היה משלם, הרוקח אומר, אפילו היו נותנים במתנה. יהודי היה נותן במתנה למצרי מים, היה נהפך להיות דם. רק אם היה משלם, היה נשאר מים. מגיע פרו, אומר המשך חוכמה, כמה כסף הוא בזבז על משה רבנו, שהוא גידל את משה רבנו. כל השנים הללו, הוא שילם כסף, הוא גידל, הוא שילם. תקבל מים, כל המים האלה יהיו בחינם לפרו, אצל פרו לא נהפך לדם. ככה אומר המשך חוכמה. מה המידה כנגד מידה? זה לא המידה כנגד מידה, זה פשוט הוא שילם כבר. כבר שילם מראש. בזה שהוא גידל את משה רבנו בביתו, הוא שילם על משה רבנו, אז זה כבר התשלום למים. ככה אומר המשך חוכמה. אחידה, בספרו פני דוד, הוא מביא בשם הרוקח, שהרוקח אומר שהאדם היה רק בכלי עצים וכלי אבנים. אבל בכלי מתכות לא שלט אדם. אם היית שם מים בכלי מתכות, במצרים היה נשאר מים. לכל המצרים היו כלי אבנים וכלי עצים. למה? הכלי מתכות זה היה כלים מאוד מאוד יקרים. רק בארמונו של פרו היה כלי מתכות. ממילא אצל פרו, בגלל שהשתמש בכלי מתכות, נשאר מים, לא נהיה אדם. אומר החידה, וזו הסיבה להלכה, כאשר יש שינוי, שינוי תקופות. הרי השנה מתחלקת ל4 תקופות. 4 עונות. תקופת טבת, תקופת ניסן, תקופת תמוז ותקופת תשרי. כאשר יש חילוף התקופות, שינוי התקופות, מציינים את זה בלוח, מה קורה בשמיים? יש שינוי המלאכים, המלאכים משתנים. כמו שהזוהר הקדוש כותב על הגיהנום. רבי זרע, הגמרא בא במציאה דף פאה אומרת שרבי זרע היה כל חודש וחודש פעם ב-30 יום בודק האם הגיהנום ישלוט בו או לא ישלוט בו. איך הוא היה בודק? היה שם את היד בתוך האש, את הרגל בתוך האש, אם הרגל נשרפת סימן שמה? שהגיהנום ישלוט בו. אם הרגל לא נשרפת סימן שהגיהנום לא ישלוט בו. אז היה ככה בודק את עצמו. פעם אחת החכמים שמו עיניהם בו ונחרך שוקיו, ומאז קראו לרבי זרע חריך שקה. למה כל 30 יום הוא היה בודק? מה יש כל 30 יום? אומר הזוהר הקדוש שהשר של גיהנום כל 30 יום מתחלף. יש שר של גיהנום לחודש טבת, יש שר של גיהנום לחודש שבט, יש שר של גיהנום לחודש אדר. כל ראש חודש יש חילוף משמרות שם בשמיים. בין היתר יש חילוף משמרות ששר של גיהנום. שר של גיהנום של שבט זה לא שר של גיהנום של אדר. אז רבי זרע היה בודק. טוב, שר של גיהנום של טבת לא ישלוט בי. אבל אולי שר של גיהנום של שבט כן ישלוט בי. אז כל ראש חודש הוא היה בודק האם שר של גיהנום ישלוט בו או לא ישלוט בו. הוא היה שם את הרגל שלו לראות האם היא נשרפת או לא נשרפת. אותו דבר בתקופות. יש מלאכים הממונים לתקופת טבת. יש מלאכים הממונים לתקופת ניסן. יש מלאכים הממונים לתקופת תמוז. והם מתחלפים כל תקופה ותקופה. כשיש את החילוף המשמרות, אז מים שהיו מגולים, לא היה עליהם שמירה.
לא הייתה עליהם שמירה, שולטים עליהם המזיקים, ומי ששותה מהמים האלה, ניזוק. אומר האחידה, אבל מי ששם ברזל במים הללו, לא שולט בו המזיק. שמת כפית מתכת, לא שולט המזיק. אומר האחידה, מאיפה זה מגיע? מעשרת המכות זה מגיע, ממצרים זה מגיע. שאדם לא היה שולט בכלי מתכות. ולכן אצל פרעה בבית שהיו כלי מתכות, לא שלט דם בארמונו של פרעה. ככה אומר האחידה. אז ממילא, אדם לא השפיע על פרעה. מגיע המכת צפרדעים. אומר המדרש הגדול, שהגיע המכת צפרדעים, נכנסה צפרדע דרך פי הטבעת של פרעה לתוך גופו. והחלה לדבר עם הצפרדע שנמצאת בגופו של אחד השרים שיושב מול פרעה. ומדברות ביניהם, ופרעה לא יכול לדבר. למה? צפרדע מדברת מתוך פיו. והיא אומרת לחברה שלה, נו, מתי נצא מפה? מסריח פה בגוף של פרעה. מתי כבר נצא מכאן? אז היא אומרת, הצפרדע השנייה אומרת לצפרדע של פרעה, עד שיתפלל עלינו בן אמרם. כל עוד שלא יתפלל עלינו בן אמרם, אנחנו לא יוצאים. שומע את זה פרעה, באיזה שפה הצפרדעים דיברו, אני לא יודע. אבל שומע את זה פרעה, אומר למשה ואהרון, תירו בעדי, תתפללו עליי. אומר לו משה, אין בעיה, מתי אתה רוצה שהם ילכו? מה הוא אמר לו? מחר. למה לא היום? אומר, אבן עזרא, פרעה חשב, אולי שם בשמיים יש איזה מזל שנותן כוח לצפרדעים לשלוט, והיום המזל הזה נגמר, והצפרדעים יעלמו מאליהם, ומשה יודע את זה, אני לא יודע את זה. אומר לו פרעה, אני רוצה מחר. מוכן לסבול כמעט יום שלם בשביל מה? בשביל להפיל את משה רבנו. למחרת, ברגע שאמר לו משה, הצפרדעים מסתלקים. עוברים לשלב הבא, קינים. כאן כבר חרטומים מרימים ידיים. מה הם אומרים? אצבע אלוקים היא. גם החרטומים מודים שמה? את זה אנחנו לא יכולים לעשות. אז אם הקינים זה מכה כל כך חזקה, שישר מכניעה את החרטומים, תעשה את זה על ההתחלה. כשאתה פותח במלחמה נגד צבא, מה אתה עושה? אתה נותן מכה ראשונה, מכה חזקה, מחסל את כל חיל האוויר של הצבא השני, מראה את הכוח שלך, גמרנו, ניצחת במלחמה. אם הקדוש ברוך הוא רוצה להכניע את פרעה, את מצרים, את עובדי העבודה זרה, תן על ההתחלה מכת קינים, תראה את הכוח הגדול שלך וגמרנו. למה צריך הקדוש ברוך הוא לתת דם, צפרדע, ורק אחר כך קינים? אז אומרים, אז אומרים, יש שחקן כדורסל שהוא טוב, כאן בארץ משחק, עושה תרגילים, מנצח. זה עדיין לא אומר שהוא שחקן כדורסל טוב. למה? כל עוד שאתה משחק בקבוצות ישראליות, זה לא חוכמה. בוא נראה אותך, הולך ל-NBA ופותח בחמישייה. זה מראה שאתה חזק. הקדוש ברוך הוא רוצה להראות את כוחו, את עוצמתו. יבוא ויעשה כל מיני להטוטים למיניהם. יקראו את ההיסטוריה, מה יגידו? הלך הקדוש ברוך הוא לאיזו מדינה תמימה, שם לא מבינים הרבה, לקח מים, הפך לדם, הם מתלהבים, הם מתרגשים, נכנעו תחת הקדוש ברוך הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, לא, אני הולך לאן? למקום שאומר את הגמרא בקידושין מ"ט עמוד ב', 10 קבין של כישוף ירדו לעולם, 9 נטלה מצרים. המכשפים הגדולים ביותר היו איפה? במצרים. אומרת הגמרא בסנהדרין דף סמך זין, מכשפה לא תחיה. למה נקרא שמה מכשפה? מכחישין פמליה של מעלה. זאת אומרת, לכישוף יש כוח כביכול לעשות נגד רצונו יתברך. זה הכוח של המכשף. הוא רוצה עכשיו לכשף מישהו, לפגוע במישהו, הוא יכול גם נגד רצונו יתברך, כביכול. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, אני אקח את המכשפים הטובים בעולם, ושם אני ירא את כוחי. איפה שמכחישין פמליה שמעליה, שם אני ירא את כוחי. זה הכוח של הקדוש ברוך הוא, דווקא איפה? במצרים. לכן הוא לקח את המטה,
הפך לנחש. באים החרטורים, זה? זה גם אנחנו יכולים לעשות. לוקחים מטה, הופכים אותו לנחש. בונה, יש כוח למצרים, לקחת מטה להפוך לנחש. מה עושה הקדוש ברוך הוא? לוקח מים, הופך לדם. אומרים החרטורים, זה? גם אנחנו יכולים לעשות את זה. לוקחים מים, הופכים לדם. עכשיו שאתה רואה את הכוח הגדול של מצרים, בוא נראה אותם עכשיו עושים קינים. בקינים הם נפלו, הם נכנעו, אצבע אלוקימי. היה אחד, קראו לו חכם מנשה שהרבני עליו השלום. הוא היה, הוא היה תלמידו של רבנו יוסף חיים זכותו תגן בעדנו. הביאו אותו להיות רב בפרס. הוא גדל בבגדד, אבל הביאו אותו להיות רב בפרס. בשנת 1950 הוא עלה לארץ והיה חי ברמת גן. נפטר לפני תפשין למד וב, אז כמה זה כבר? 40 ומשהו שנה, 44 שנים. איפה הוא? מי? ההוא, כן. חכם מנשה שהרבני עליו השלום, ככה קראו לו. אז אני לא יודע, לא קשור למשפחת שהרבני שאנחנו מכירים פה בירושלים. אז הוא היה רב בפרס, אחר כך עלה, היה גר ברמת גן. אז הוא, היה לו, יש לו ספר על אגדה של פסח. ושם הוא אומר, למה אצבע אלוקים היא? למה הם אמרו אצבע אלוקים היא? מה יש באצבע? אז הוא אומר, הוא עושה חשבון כזה. הוא אומר, הגמרא במסכת עירובין, כ"א עמוד א' אומרת, שהעולם הוא בגודל של חצי אמה של הקדוש ברוך הוא. חצי האמה של הקדוש ברוך הוא, זה כל הגודל של העולם. כמה זה אמה? כמה טפחים יש באמה? שישה טפחים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. בסדר, לסבר את האוזן. גמרא, גמרא, מה אני אעשה? עירובין כ"א עמוד א' למטה. תסתכל שם ותראה ברש"י. זה כמו 1,000 שנים. מה אני אעשה? אתה רוצה שאני אמחק את הגמרא? זה כמו 1,000 שנים, זה יום אחד אצלו. זה בשביל לסבר את האוזן. כביכול, אנחנו מוסיפים את המילה כביכול. אז גודל העולם חצי אמה של הקדוש ברוך. וכמה זה אמה? כמה טפחים יש באמה אמרנו? 6 טפחים. כל טפח, כמה אצבעות יש בו? 5 אצבעות. 5 אצבעות. עכשיו, אז 5 כפול 6, אם כל אמה 6 טפחים, וכל טפח 5 אצבעות, אז כמה באמה יש אצבעות? 30 אצבעות. חצי אמה, כמה זה אצבעות? 15 אצבעות. אז העולם כולו 15 אצבעות של הקדוש ברוך. מה הגודל של העולם? אומרת הגמרא בפסחים צדיק דלת עמוד א', שהעולם משתרע 6,000 פרסה על 6,000 פרסה. 6,000 פרסה על 6,000 פרסה. אז הגודל של העולם מהו? 6,000 פרסה. כמה הגודל של מצרים? 400 פרסה, אומרת שם הגמרא בתענית דף י עמוד ב', 400 פרסה על 400 פרסה. כל העולם, מהונולולו ועד, עוד הפעם הונולולו, עד יפן, אוקיי? יפה. מה? 6,000 פרסה. אז מצרים היא 400 פרסה על 400 פרסה. 8% בעולם. אני אומר את הגמרא, מה הגמרא אומר, לא, העולם, כדור הארץ, העולם בגודל 6,000 פרסה, 6,000 פרסה. העולם, הגודל של העולם הוא 6,000 פרסה. 8, 7.5. עכשיו, אז אם מצרים היא 400 פרסה על 400 פרסה, אז כמה היא מתוך העולם? 7.8%. 1/15. נכון? למה בשטח זה שונה? אלוקים אחד רק מתוך 15. אז יפה, אז אם אתה אומר שהעולם של העולם
זה חצי אמה של הקדוש ברוך הוא, והאמה כמה אצבעות, זה אמרנו, 30 אצבעות. אז חצי אמה זה 15 אצבעות, אז מצרים מה הגודל שלה? אצבע אחת. הוא אומר, לכן אצבע אלוקים היא. אז זה הוא כותב בהגדה של פסח. כאן בירושלים, היה הרב דושינסקי, המעריץ דושינסקי. הוא גם אמר את החידוש הזה, אבל הוא הוסיף תוספת. הוא אומר, בקריאת ים סוף כתוב, וירא ישראל את היד הגדולה. מה זה היד הגדולה? למה פה יד? למה פה לא אצבע? הוא אומר, שהקדוש ברוך הוא קרא את הים, נבקעו כל מימות שבעולם. כמה שטח המים בעולם? מה, כמה מים יש בעולם? אז הגמרא... 4,000. הגמרא בפסחי דף צדיק דלת אומרת שהעולם מתחלק שני שליש יבשה ושליש ים. לא, הפוך. אתם היום, שני, היום זה השתנה. הגמרא אומרת שני שליש יבשה, שליש ים. אז אם העולם שליש ים, שני שליש יבשה, לא אמרתי קודם ככה? שני שליש יבשה, שליש ים. אז אם העולם הוא 15 אצבעות, שליש מ-15 אצבעות כמה זה? 5 אצבעות. כמה זה 5 אצבעות? יד. אז וירא ישראל את היד הגדולה. הבנתם או נחזור עוד הפעם? כן. אבל יותר קל. אבל אז אתה אומר כאילו אז היה הפוך. 400. זה משתלט על העולם. לא 1.1. זה היה משתלט על העולם. בסדר. אז חכם מנשה שהרבני אמר למה אצבע אלוקים היא? כי מצרים היא 1/15 מהעולם, העולם הוא 6,000 פרסה, מצרים היא 400 פרסה, אז זה 1/15, ואם העולם הוא 15 אצבעות, אז מצרים היא אצבע אחת. מוסיף המעריץ דושינסקי ואומר, שכיוון שהים הוא שליש עולם, ושבקריאת ים סוף נפקעו כל מימות שבעולם, אז הנס היה על 5 אצבעות. 5 אצבעות זה יד, וירא ישראל את היד הגדולה. פשוט וברור. מכת ערוב. אומר רש"י, למה נקרא שמה ערוב? מלשון ערבוביה, שכל החיות הרעות שאנחנו מכירים באו למצרים. נחשים, עקרבים, נמרים, כל החיות שבעולם שאנחנו מכירים באו. ככה רש"י אומר, ערוב מלשון ערבוביה. לעומת זאת הרשב"ם אומר שהרוב זה לא ערבוביה. אתה חושב שנמרים ואריות ודובים היו במצרים, אומר הרשב"ם? אתה טועה. היה רק סוג של חיה אחת. והוא קוראים לה זאב. הוא אומר, יש זאב ערבות, וזאב ערבות הוא בא בערב, הוא בא בלילה. מביא פסוק בירמיהו פרק ה', זאב ערבות ישדדם. ככה הפסוק אומר. אז הזאב הזה הוא בא במכת הרוב. סוג חיה אחת של זאב, בפרט שאנחנו יודעים שהזאבים באים בלהקות, אז זה מאוד מאוד מתאים, זה הכוח של הזאבים שהם באים בלהקות בקבוצות. אומר הרשב"ם שבאו פשוט להקות של זאבים, להקות של זאבים, וזה מכת הרוב. למה הרוב מלשון ערב? זאב ערבות, שהזאב הזה מגיע בערב. תפתחו, מה? היום לא היה? לא שומע. היום לא היה? הם היו גם ביום וגם בלילה, אבל קוראים להם זאב ערבות כי הם יוצאים בלילה. הם יוצאים בלילה, אבל לכן קוראים להם זאב ערבות. אבל במצרים זה היה בין ביום ובין בלילה. רש"י אומר, הרוב מלשון ערבוביה, שכל החיות הרעות היו במצרים. נחשים, עקרבים, נמרים, דובים, כל מי שאתה רוצה. מה? מה זה למה להאמין? אלו ואלו דברי אלוהים חיים. שניהם צודקים. שניהם צודקים. איך? אומר הריטב"א במסכת עירובין דף י"ג, שם הגמרא אומרת אלו ואלו דברי אלוהים חיים. איפה המנורה הזאת נמצאת? איפה? כן, אבל איפה? למעלה, למטה, איפה? למעלה. שמעון, איך קוראים לך מותך? גברת? יפה. תשאל את יפה, היא גרה פה למעלה. איפה המנורה נמצאת? מה היא תגיד? למטה. למטה. אז מי צודק? אתה שאומר למעלה או היא שאומרת למטה? שניכם.
שני הרי צודקים, אלו ואלו דברי אלוהים חיים, אומר הריטב"א. אז גם הרשב"ם צודק וגם רש"י צודק. איך? הנה, כבוד הרב, השטח שלפני כל כדור הארץ הוא 510 מיליון קילומטר מרובע. נו. 29.2 זה שטח כדור הארץ, וכל ה-70.08 זה הימים. זה הימים? כן, השתנה, נכון. זה השתנה, אבל... אז תראה, אתה עושה פסחים לא צדיק דלת, שאומר השתנה, נכון, פשוט... למשל, החתם סופר בגיטין דף חט כותב, בריטניה. כן. מה כן נכון? הצטמצמים. מה? הצטמצמה. לא, בוא תשמע מה אומר החתם סופר. נכון. אומר החתם סופר, בריטניה. כן? מיסטר ג'ונסון. מכיר את פריים מיניסטר ג'ונסון? שדומה לטראמפ שתי טיפות מים. אז הוא, בריטניה, אומר החתם סופר, היא הייתה חלק מארץ ישראל. והייתה רעידת אדמה אחרי חורבן בית המקדש, והיא זזה הצידה לאוקיינוס האטלנטי. יבוא משיח צדקנו, בריטניה חוזרת חזרה לארץ ישראל. ואם תשים לב, הים התיכון הוא די דומה לחלק של בריטניה. כאילו, מאוד מאוד מתאים כזה שבריטניה הייתה בחלק של הים התיכון. הבנת אבל? זאת אומרת שהרבה שינויים היו מאז שהגמרא אומרת שהעולם הוא 6,000 פרסה עד 6,000 פרסה ושהעולם מתחלק שני שליש יבשה ושליש ים ושיבוא משיח צדקנו, העולם מסתדר סוב ועולם אחר נראה ואז ירושלים תתפושט עד דמשק וארץ ישראל על כל העולם כולו. אמן. בקרוב ממש. אז לחזור, ככה יהיה, כן. איפה השניים? מה זה איפה השניים? אז לא, העולם פשוט יתרחב, העולם יגדל אחרי וכמה. הרי עתידה השמש להיות פי... מה יהיה? כמו שאומרים, הכל בקפיצת הדלת. רוצה פרארי, רוצה. שוט? איזה שוט זה? נו, שרבי יעקב חגיז, איך זה נקרא? קטנות, נו, איך זה נקרא השוט שלו? איך? איך? לא, יש שוט של רבי יעקב חגיז, הלכות קטנות, שוט הלכות קטנות. שם רבי משה חגיז, יש לו שוט הלכות קטנות. אם אני לא טועה, זה בסימן רש חף ג' שם הוא נשאל, הרי למה הקדוש ברוך הוא לא ברא לבני האדם כנפיים? אז הוא אומר שהאדם הראשון נברא עם כנפיים, והקדוש ברוך הוא ראה שעתידים לחטוא, הוא קיצץ את הכנפיים מהאדם הראשון. ולעתיד לבוא, שיבוא המשיח צדקנו, יחזירו לנו את הכנפיים. אז אתה תרצה עכשיו לטוס למיאמי, פורס כנפיים ואף. לא יצטרך מעלית, לא יצטרכו מטוסים, לא יהיו בעיות של פקקים, הכל... אין אגד, אגד סוגרים. שאנחנו נהיה כנפיים ואנחנו נעוף, אז לא יהיו חניות, לא בטיחים, לא כלום. כן, כן. פשוט הלכות קטנות אני ראיתי את זה. אתה אומר זוהר, זוהר, בסדר. אז ה... כן, מה? לא שומע, מה? זה לא מגרע להיות כנפיים. למה מגרע? מה מגרע? זה משונה בעינינו היום. איך? זה משונה בעינינו היום. לא, כולם יהיו עם כנפיים. זה כמו שכתוב אצל ושתי שהיה לה זנב, נכון? היום זנב זה מגרע. אז ראיתי באחד הספרים, הרב עובדיה מביא במאור ישראל במגילה שם, שם הגמרא אומרת שצמח לה זנב, אז אומר הרב עובדיה מביא איזה ספר שכותב, כיוון שאין חדש תחת השמש, לכולנו היה זנב. האדם הראשון נברא עם זנב. ושנבראה החווה, קצצו לנו את הזנב. אבל הזנב היה... הוא אומר, ורבשתי החזירו לה פשוט למה שהיה בבריאת העולם. אז אתה תגיד זנב, זה מגרע, אבל אדם הראשון נברא עם זנב. עוד מעט יקראו לי פה דרווין, כן? עצם הזנב. עצם הזנב. טוב, אז נחזור למכת הרוב. אז דעת רש"י הרוב, מה זה הרוב? ערבוביה. דעת הרשב"ם, זאב ערבות. זאב שיוצא בלילה. ובצל מצרים הוא יצא גם ביום וגם בלילה.
הוא מביא ראייה מהפסוק בירמיהו פרקי פסוק ח' אם אני לא טועה, שם הוא אומר זאב ערבות ישדדם. תפתחו רש"י, רש"י אומר מה זה זאב ערבות? ככה גם מצודת דוד כותב, זאב ערבות, אומר רש"י והמצודת דוד, זאב המדבר, שנמצא במדבר, זה ערבות. מה זה ערבות? בערבה. בית קטן בערבה, מה זה ערבה? מדבר. זה מה שרש"י אומר, וככה מפרש המצודת דוד. לעומת זאת, המלבים שם במקום, וככה כותב גם התרגום, הוא אומר זאב ערבות דיבי רמסה. מה זה רמסה בארמית? רמסה, מה זה רמסה? אתם לא משרים בשבת? רמשה, נו. מה זה? רמסה בארמית זה ערב. אתה לא אומר, התקינו סעודת ב... רמסה בשפרו, זהו, צפרה, כן. אז זה ערב, מה? נו, בסדר, אבל רש"י אומר זה במדבר, זה מה שרש"י אומר. הרשב"ם אצלנו מה אמר? תסתכל בירמיהו פרק ה', זאב ערבות ישדדם, זה הזאב שהיה במכת הרוב ולכן קוראים לזה הרוב. מה זה זאב ערבות? זאב שיוצא בערב. ויש ראיה לדברי הרשב"ם, מאיפה? מהתרגום. כי התרגום אומר מה זה זאב ערבות? דיבי רם? רמשה או רמסה? תחליטו. רמשה או עם רמסה? איך אומרים בערב? רמשה. בשין. אוקיי, רמשה. דיבי רמשה. ככה אומר התרגום. אז הרשב"ם מתאים עם התרגום. רש"י לשיטתו, אין כזה זאב. הוא אומר, מה שכתוב זאב רבות ערבות ישדדם, זה לא ערבות מלשון ערב, אלא ערבות מלשון ערבה מדבר. לכן רש"י אומר, מה זה מכת הרוב? ערבוביה, לא זאבים. ולכאורה, כשאתה אומר ערב בלשון רבים, איך אומרים ערב בלשון הרבים? ערבים. איך? ערבים. ערבים או ערבות? ערבים. לכאורה, ערבים. למה? אנחנו אומרים כל לילה בקריאת שמע, ברכות של קריאת שמע, מעריב, ערבים. אז אם הזאב זה כמו הרשב"ם והתרגום, הכוונה לערבות לערב, אז מה זה ערבות? היה צריך להגיד זאב, ערבים, לא זאב ערבות. אז לכן יותר רש"י כרגיל הוא פשוטו של מקרא מהפשטות של המקרא משמע דווקא מה שרש"י ומצודת דוד אומרים זאב ערבות, שהכוונה היא למדבר והמלשון ערבה, ומה שכתוב אצלנו הרוב זה ערבוביה. אני רוצה לומר פירוש חדש מה זה הרוב, מלשון ערב. ומה זה הערב הזה? יש דג, דג מפורסם, דג סירונה. הדג הזה מציין לו הגמרא בבכורות דף ח', שם הגמרא אומרת בני ימה, אומר רש"י סירונה בלז. מביא את זה הראב"ד בפירושו לתורת כהנים פרשת שמיני, שם יש את הדינים של טומאה, של המאכלים האסורים. אז מביא שם הראב"ד שיש דג הסירונה, שהדג הזה חציו ומעלה אדם, חציו ומטה דג. האם הוא מת... עכשיו יש כזה דג מת בתוך הבית, הוא מטמא טומאת אוהל או לא מטמא טומאת אוהל? בא הראב"ד ואומר זאת חוקת התורה, אדם כי ימות באוהל. דווקא אדם ולא אותו דג, אפילו שדמותו דמות אדם. ככה כותב הראב"ד. מה? בתולת הים, כן, בתולת הים. והוא אומר שקוראים לה סירונית. זה לוויתן? זה לא לוויתן, זה בתולת הים שחציו. אבל מאיפה הוא בא? מה זה מאיפה הוא בא? איפה הוא יוצא? אבל לא נתקלו בדבר כזה. נתקלו, בצונאמי. לא ראית את התמונה? בצונאמי יצא. בשנת 35, מרתי מי עלתה לאף בעלייה ביטי לגלי. מאיפה היא עלתה? מה? מאיפה היא עלתה? היא באה עם פרס דרך עיראק וסוריה. כן. כשהגיעו לחיפה, עלתה... זו עדפת הים וצעקה שמה, כן? יש צילומים שלה, בעיתונות יש את זה. שהיא עלתה באותו יום בחיפה, כן? הגיעה הגיע עד קרוב לנמל, אנשים שם רעדו מהזה. אז המוסף הערוך בערך סירני כותב
שהוא פגש את מלך דנמרק ונורווגיה. הוא אומר, לפני 10 שנים פגשתי את מלך דנמרק ונורווגיה. והוא סיפר שהם נסעו בספינה. המלך, מלך דנמרק ונורווגיה נסע בספינה, והוא היה מסתכל לכיוון אחד, ורב החובל היה מסתכל לכיוון אחר. ורב החובל ראה את הדג הזה, הסירונה, על סרטון הים. אז הוא צעק למלך, תסתובב, תסתובב, תראה. ואז שהוא צעק למלך, תסתובב, תסתובב, אותו דג קפץ לתוך המים, ואומר המלך, לא הספקתי לזהות אם זה דג הסירונה, הדג המפורסם הזה או לא. החידה, בספרו מדבר קדמות, מערכת ד' אות י' ג', מביא את הנושא הזה של הדג, ואומר שהדג הזה, חציו במעלה אדם בצורת אישה, יש לה שיער ארוך ודדים, ומניקה את בניה כאישה, וחציה במטה, וחציה במטה, דג. אומר החידה, והיא שרה, יש לה שיר מאוד מאוד יפה, היא מנגנת מאוד מאוד יפה, מרדימה את יושבי הספינה, שהם נרדמים, היא עולה לספינה, הורגת ואוכלת אותם. כך כותב החידה. יש ספר שנקרא רבי ישועה הלוי, יש לו ספר אוצר החיים, הוא אומר, זה מה שכתוב, ישרצו המים, נפש חיה. הוא אומר, איזה נפש חיה נמצאת בתוך המים? הוא אומר, זה דג הים. הוא אומר, ממה תשים לב, ישרצו המים, נפש, נפש. חיה. אז איך יוצא שם ראשי תיבות שינה? הוא אומר שם, ישרצו המים, סליחה, ישרצו המים, שרץ נפש, חיה. אז ישרצו המים, שרץ נפש, ראשי תיבות, שינה. שמה עושה בתולת הים, מה עושה אותה, אותו דג, מה עושה סירונה, היא שרה מאוד מאוד יפה, מרדימה את יושבי הספינה, ואז היא באה והורגת ואוכלת אותם. הצדיק מרעננה, רבי יצחק הכהן אוברמן, היה קודש קודשים, אז יש לו ספר, בן לאושרי ברכה משולשת, פרשת בראשית, הוא כותב שאבא שלו היה בוורסה, ובגן החיות הביאו את הדג הזה, זכר ונקבה. הוא אומר, לזכר הביאו סוכריות, אכל אותם כבן אדם. הביאו לו מסרק, נתן את המסרק הזה לנקבה, והנקבה סירקה את שערותיה. ככה כותב רבי יצחק אוברמן בספר שלו בשם אביו שראה בוורסה. אז זה... בדנמרק היא נראתה היום כמה פעמים. אה? בדנמרק נראתה... עשרות פעמים, לכן יש שם מה הם מאמינים בה. כן. יש לידיים לדגל? כן, תכף נגיע לידיים, שנייה. אז, אז הדג הזה, דג הסירונה, השדי חמד דן, אם מותר לאכול אותו, אסור לאכול אותו, זה עוד נידון שלם. אז הדג הזה היה במכת הרוב או לא היה במכת הרוב? בספר הישר כותב, הוא קורא לדג הזה סילונית, והוא אומר שבאו כל החיות והבהמות, כל החיות רעות. הוא סובר כמו שיטת רשי שכל החיות הרעות הגיעו. מה עשו כל המצרים מיד? ברחו הביתה, סגרו את הדלתות, סגרו את החלונות, חשבו שלום עליי נפשי. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שלח את הסילונית, שזה הדג הזה, שידע באורך 10 אמות, והיא הרימה את היד דרך הגג, פתחה דרך הגג את הבית, וכל החיות הרעות נכנסו הביתה ואכלו את המצרים. זה ספר הישר. מה? כותב את זה. זה ספר הישר. ילקוט מהמלואי, זה אומר. איך קוראים את כל המצרים? מה? אלה יש להם 7 נשמות, כמו יאסר ערפאת, מה? אז זה ספר הישר, ילקוט מעם לועז קורא לה סירונית, והוא אומר שהדג הזה יש לו יד ארוכה באורך 10 אמות, ולכן הם היו סוגרים דרך הגג, היא הייתה מכניסה את היד, פותחת את הדלת, והיא נכנסת ואוכלת אותם. מה? כן, אבל הוא אומר שהייתה פותחת לחיות, זה ספר הישר. הילקוט מעם לועז אומר לא ככה. הילקוט מעם לועז אומר, היא הייתה פותחת והיא עצמה הורגת בהם. אבל יש ספר
שהיום הוא לא נתפס כבר, נתפס לפני 100 שנה בירושלים, וקוראים לספר הזה כסף צרוף. ושם הוא כותב שהדג הסירונית, הוא אומר, הוא בוודאי, דג הסירונית עלה מנהר הנילוס, והיה שר ומרדים את המצרים, ושהיו נרדמים, קם ואוכל אותם. מה? לא שומע. למה יכול לאכול? למה יכול לאכול? אז הנה תשובה, למה נשארו מצרים? ניסים, לפי מה שדיברת במוסף עם האקווריום, אמרת שהדגים אוכלים בלי הפסקה. נו, אז תפוך, אתה מחזק, אתה... קיבלת תשובה לשאלה שלך. ניסים של אתמול ענה לניסים של היום. איזה יופי, ברוך השם. אולי זה הדג שהביא את משה רבנו מהתיבה, מהיד שלו הגדול. מצווה של השם, אז לא מוגבלים. כן. אז כסף צרוף אומר שאותו דג סירונה, ששר מאוד מאוד יפה, יצא מנהר הנילוס, והיה שר ומרדים את המצרים, ועל ידי זה אוכל אותם. הוא אומר, וכן יהיה לעתיד לבוא. ירצו להרוג, להשמיד את כל אויבינו וכל מבקשי רעתנו, מה יעשה? ישלח הקדוש ברוך הוא את בתולת הים, היא תשאיר את שיריה, העונג הזה ירדים אותם, וככה יעבדו כל אויבינו וכל מבקשי רעתנו במהרה בימינו, אמן. אז לפי זה אמרתי, לפי זה אמרתי, למה נקרא שמה למכה הזאת מלשון הרוב? כי עיקר המכה היה הערבות שבה. מה זה הערבות שבה? היא הייתה שרה בכל הרב, וככה הורגת את המצרים, לכן נקרא שם הרוב, שם המכה, הרוב מלשון הרב. זה בסייעת הדשמיה התחדש היום. בהגדה של פסח אנחנו אומרים, רבי יהודה היה נותן בהם סימנים. דצה, חדס, באחב. מה זה הסימנים האלה? למה צריך סימנים? כל ילד בן 4, אלו אלו, 10 המכות, אומר לך בעל פה את כל 10 המכות. מה אנחנו צריכים פה סימנים עכשיו? הסימנים נועדו לזיכרון, לא פה עכשיו מה העניין של הסימנים. אז יש את התשובה הידועה, שזה לחלק את ההתראות. שדם צפרדע, הייתה התראה, כינים, לא הייתה התראה. אחר כך, הרוב דבר, הייתה התראה, שכין, לא הייתה התראה. אותו דבר אחר כך, הרבה חושך, הייתה התראה, מכורות לא הייתה התראה. זה החילוק שאומרים כולם. אז יש אבן עזרא, אבן עזרא אומר לו שזה חילוק של קבוצות. דם צפרדע הכינים, זה אהרון עשה עם המטה. זה הדצח הראשון. אחר כך, הרוב דבר שכין, זה משה בלי מטה. ובאחיו, ברד הרבה חושר, מכת בכורות, זה משה עם מטה. זה האבן עזרא. אבל יש רעביה. רעביה זה ראשי תיבות, רבי אליעזר בן יואל הלוי. במסכת פסחים, סימן תף חף דלת. הוא אומר חידוש גדול. הוא אומר, הכינים, השכין והחושך. שלושת המכות הללו, הם לא היו פעם אחת, אלא כל אחת הצטרפה לשנייה. זאת אומרת, במכת כינים היה גם כינים, גם שכין וגם חושך. העיקר מה היה? כינים. במכת שכין מה היה? גם כינים, גם חושך. אבל מה העיקר? שכין. מכת חושך, חושך, כינים ושכין, והעיקר היא חושך. הוא אומר, והסימן לדבר, תעשה טבלה של איקס עיגול. שלוש משבצות, שלוש משבצות, שלוש משבצות. אני צריך שתפעילו עכשיו את הדמיון, כי אין לי פה לוח. איפה הלוח של הסופר סתם? לא משנה. אז תפעילו עכשיו את הדמיון. בשורה הראשונה אני כותב חושך. ח' ש' ח'. כן? זה השורה הראשונה, ח' ש' ח', השורה העליונה. בצד ימין אני עכשיו יורד למטה. ח' ש' ח'. עכשיו בשין. ח' ש' ח' למעלה. בשין. מה אני רושם? ש' ח' נ' שכין. עכשיו בכף. האות האחרונה היא כף. קוף, כף, נ' מ'. מה יצא לי עכשיו? חושך, שכין, כינים. חושך, שכין, כינים. רשמת? ציירת?
יוסי, ציירת את זה? אבל אתה שכין בלי יוד והכינים בלי יוד. אתה עושה חושך, שכין, כינים, יוצא לך בדיוק, אומר הרבי, להגיד לך שכל מכה הייתה בעצם שלוש מכות. עוד שחקן שהיה משחק בכמה מכות, זה הנחש. הנחש היה בערוב, ככה רש"י אומר במפורש, שהנחשים הגיעו במכת הרוב. הספורנו כותב, ואת האדמה אשר הם עליה, מי זה האדמה אשר הם עליה? אומר הספורנו זה הנחשים. למה? הם סגרו את הבתים, נעלו את הדלתות, שאף חיה לא תיכנס. מה עשה הקדוש ברוך הוא? שלח להם את הנחשים מתחת לאדמה. ככה כותב הספורנו. אז הנחשים היו במכת הרוב. אומר רבי יעקב בעל התורים, במכת הרבה, אומר פרו, שמבקסנה על חטאתך, מבקש מהם ויאסר מעליי את המוות הזה. רק את המוות הזה. אומר שם בעל התורים, שלוש פעמים במסורה יש את המילה ויאסר. ויאסר. את הבעתו. את הצפרדעים. ויאסר את המוות בהרבה. ויאסר את הנחש, נחש הנחושת שהיה. גם שם כתוב ויאסר את הנחש. אומר בעל התורים, שהנחש היה במכת הרבה, והנחש היה במכת צפרדעים. אז הנחש הזה גם במכת הרוב, גם במכת צפרדעים, וגם במכת הרבה. בשלושת המכות הללו, הנחש פעל את פעולתו, כיוון שפרו היה כנגד הנחש הקדמוני. תהיות שכין, יפה. אז במכת ברד, כאשר היה במכת ברד, בא משה רבנו לפני פרו עם רזומה מאוד מאוד מפואר, כבר ששת מכות מאחוריו, כל מה שהוא אמר לפרו התקיים על כל נקודה ונקודה. אומר רב לייב חסמן בספרו אור יעל, בא משה לפני פרו, אומר לו, תשמע, הולך להיות ברד, מי שיניס את בהמותיו, יכניס אותם הביתה, מה יקרה? ינצל. מה אומר הפסוק? איש הירא את השם, הניס את בהמותיו. מי שלא הירא את השם, השאיר את המקנה ואת עבדיו בחוץ. שואל רב לייב חסמן, יבואו לך עכשיו ויביאו לך כוס תה. יהיה פה איזה אחד לא נורמלי. אגיד לך, תשמע, הכוס תה הזה מורעל. דוד חממי יגיד לי, אני הכנתי את הכוס תה הזה, זה בסדר. אני אסתר או לא אסתר, רבי דוד? לא, מה, יש פה, אבל הוא לא נורמלי, מה אתה מתייחס אליו? ריזיקה לא לוקחים על החיים. שואל רבא, רב לייב חסמן, אני לא מבין. בא משה רבנו, אומר לך, תשמע, אני מביא ברד. ועוד מסמן לו, עם פס, אתה רואה שהשמש, שקרן השמש תגיע לכאן, יתחיל לרדת ברד. למה אומר לו קרן השמש? אומר לו, זה לא יהיה ברד רגיל. כן, היום ירד ברד פה בירושלים. איזה ברד ירד? היה עננים, אז ירד ברד. אבל שלג, אבל לא נתפס לצערנו. שמנו כבר נוכל לעשות קצת גלגולי שלג, אבל לא... אז אין חרמון. אז אומר משה רבנו, הברד הזה יהיה ברד מיוחד, לא דרך עננים, ישירות מן השמיים. לא מפחד, לא מזיז נחה. אומר האור יעל, זה לא רק פרו, זה לא רק המצרים, זה כולנו ככה. באוסטרליה כדור טניס. מה, ברד? בחיפה, כן. אומר לך באוסטרליה. נו, לפחות זה חיבת השריפות? לא, רק החליש, לא חיבה. חליש. החליש, המקום חיבה. אוסטרליה. אז אומר האור יעל, כל אחד מאיתנו הוא בעצם, יש לו פרעה קטן בתוך הגוף שלו. בא הקדוש ברוך הוא, נותן לך מכה בגב, תתעורר בן אדם, תחזור בתשובה, תשתנה. אבל מה? האדם ממשיך. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? נותן מכה קצת יותר חזקה מזו. בגלל זה לא עוזר, צריך חס ושלום להעיר את הבן אדם. אתה הולך ברחוב, רואה בן אדם ישן על הספסל, אתה מתייחס? לא, ממשיך הלאה. כעבור 3 שעות אתה חוזר, אתה רואה אותו באותה תנוחה. זה כבר מוזר.
אתה הולך מנענע אותו, והאדם לא זז. אתה מנענע אותו יותר חזק, הוא לא זז. אתה מתקשר למדה, באים, משכיבים אותו, בהתחלה עוד קצת חמצן זה, רואי שזה לא עוזר, מה עושים? מכות חשמל. היושב בסתר בא אחר כך. שהמכות חשמל לא עוזר זה יושב בסתר. אותו דבר הקדוש ברוך הוא. בהתחלה מנענע אותנו קצת, התעורר. לא מתעורר, קצת מנענע יותר חזק. איי, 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 אבל אם זה לא עוזר, את צריך מכת חשמל. ואם גם מכת חשמל לא עוזרת, זה יושב בסתר. בא הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה נפלאה. את הימי השובבים הללו. ימים שמועילים לחפר בהם יותר מיום הכיפורים. כך כותב, בעל הידית. כולם הולכים לכנס את בעל הידית, בעל הידית. מי זה בעל הידית? השארית ישראל מוולדניק, יש לו ספר שארית ישראל, והוא חיבר שם פרק שלם על ימי השובבים, ושם הוא מגלה לנו שעבירות שאי אפשר לחפר עליהם ביום הכיפורים, ימי השובבים מחפרים. בורא עולם נתן לנו מתנה נפלאה כזאת ימי השובבים, לנצל אותם, אם זה בריבוי לימוד התורה, אם זה בריבוי אמירת התהילים, אם זה בתעני דיבור. תעני דיבור זה לא מפריע, לא לגוף ולא לנפש, ואדם עושה תעני דיבור. והכפרה שזה כפרה גדולה, גילה לנו רבי יצחק אלפיה בספרו קונטרס היחיאלי. בפעמיים הוא כותב את זה שם. גם בדף כ"ח וגם בדף ס"ה. הוא אומר פעמיים, שמי שמתענה תעני דיבור יום שלם, מי הזריחה ועד השקיעה, נחשב לו כאילו התענה ממוצאי שבת עד כניסת שבת. 65,000 תעניות. אז בן אדם חסך היחס לשלום צריך להתענות, צריך כל מיני, מה? הוא כותב לי גם שלושת התהילים, אבל עצם התענית דיבור יש בתועלת, כאילו התענה משבת לשבת. אז אדם, אם אדם יתחזק מאוד בנושא הזה שימי השובבים לכפרה, אז לא יצטרך אחר כך לקבל מכות חשמל. פתאום בקיץ קורה כל מיני דברים בחודשים של תמוז ואב. בימי השובבים הקדוש ברוך הוא מנענע אותם, תתעוררו, שובו, בנים שובבים. אם בן אדם שב וחוזר בתשובה, ודאי וודאי שהדבר הזה יועיל לנו לתיקון שלם. אני מבקש מחילה, המרדכי יחליף אותי כי אני חייב לטוס פשוט.